זה יוסי יורד עכשיו באום אל חרטה. הנה יוסי, זה היה יוסי. זה וידאו, אתה יכול לרדת. וידאו, אני מצלם אותך יורד, איפה... רגע. טובי. הנה יזהר. איפה יזהר? הנה יזהר יורד. זה נקרא טיול אופניים. יזהר הולך בלי אופניים. זה עם הפלאפון? כן, יש פה... אתה יודע כמה ג'יגות יש פה? כן, אבל מה יש לך לרדת שם? אין מה לרדת. אה? יפה מאוד. יפה מאוד. יש מפל יפה, איזה 200 מטר מפה. איך ידעת שיש את המקום הזה? זה מקום שידוע בספרות. המעוק? מה זה מעוק בכלל? מעוק זה מהמילה מעוקה. מעוק צור ישורתי? זה מהמילה עמוק. אנחנו נמצאים כרגע באזור שנקרא עמוק, אזור תנכי אופייני שמאפיין את רמת המדבר. טוב חבר'ה, בואו נאכל פה משהו. בוא נעשה חלק פה, אלוהים. לא תהיה לי פחד גבהים. יאללה, ארוחת בוקר. יאללה, אסור לך. יאללה, ארוחת בוקר.